שאלה 29. יש לנו פה בעצם שאלה על דמי מחלה. בואו נראה מה המצב, איזה מרכיבים יש לנו. יש לנו עובד בשכר, שהעובד הזה בשכר היה חולה במשך כמה ימים? 11 ימים, נכון? אוקיי, בואו נראה מה קורה עם השישי והשבת. יש לנו עובד בשכר שהיה חולה, עובד בשכר לא מקבל תשלום על ימי המנוחה השבועית. זאת אומרת שיש לנו פה את, את יום ב', ג', ד', א', ו', ש', א', ב', ג', ד', א', ו', ש'. בואו נראה מה קורה עם התאריכים. חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, עשירי, 11, 12, 13, 14 ו-15 לחודש. יש לנו פה פעמיים שישי ושבת, זאת אומרת שאם העובד היה חולה 11 ימים, נכון? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, סליחה. אם העובד היה חולה, אוקיי, סך הכל תקופת המחלה, תקופת מחלה, 11 פחות 2 שווה 9 ימים, פחות שישי ושבת. כמובן לא יותר מזכאות, 23 ימים, ואנחנו נבחר את הנמוך מבין השניים. בשלב השני אנחנו נעשה את החישוב, אוקיי, של דמי המחלה, ואמרנו בחישוב אנחנו יכולים להפחית 2, ואמרנו 2 הזה שאנחנו מפחיתים, הוא בא בעצם לשקף את הערכים של היום הראשון, 100%, 50 ו-50, אז יש לנו 9 פחות 2 כפול שכר שעתי, כמה עומד השכר שעתי? 46 כפול 6 שעות שווה 1,935.